בשבוע שעבר למדנו בסיפורי מעשיות שהבן מלך האמיתי, שאמרנו זה מרמז על כלל נשמות ישראל, נמצא בבית של אדם היער, שזה הבחינה של הבירורים בין האמת והשקר והטוב והרע שהצדיק עוזר לנו לברר, כי זה בעצם העבודה שלנו בעולם הזה. שהבן מלך האמיתי היה בבית שלו, זה היה ביער, ואז הוא שמע, בלילה הוא שמע את החיות שואגות, וכל החיות של היער, הציפורים, העופות, האריות, הנמרים, כולם שאגו, שהוא שמע את השאגה שלהם, הוא נבהל מאוד. זה היה לו פחד גדול מאוד. ולאחר מכן, בהתחלה, בגלל הפחד, הוא לא יכל להקשיב לזה. אבל אחרי כמה דקות, הוא טיפה נרגע, אז הוא התחיל להקשיב לקולות של החיות, ואז הוא פתאום שמע שהקולות של החיות, זה קול נגינה מופלא מאוד. שאין תענוג כזה כמו לשמוע את כל הנגינה הזה. והוא התפלא מאוד, מה זה? בהתחלה הוא שומע אותו קול, שכל כך מפחיד אותו בהתחלה, פתאום כשהוא מקשיב לו, הוא שומע בעצם שזה ניגונים הכי נפלאים שיש בעולם, עד שהוא אומר, אני לא רוצה שום דבר אחר בחיים, אני רק רוצה להקשיב לניגונים האלה. מרוב שהם היו, זה היה תענוג כל כך מופלא. שבוע שעבר דיברנו על זה, שלמעשה זה מרמז, זה מרמז על עניין מאוד עמוק הדבר הזה, ולמעשה זה ההנהגה, וזה מציאות שאנחנו הרבה פעמים אנחנו בעצמנו נתקלים בחיים שלנו. קוראים לנו כל מיני דברים בחיים, כשאיך שהם קוראים אנחנו מאוד נבהלים, אנחנו מאוד מפחדים, מאוד חוששים, מה יהיה, מה יקרה מזה, לאן זה יגיע, יכול להיות שאנחנו לא, מי יודע מה ילד יום. ובהתחלה, כשקורה הדבר, אז האדם נבעל. אבל, הקדוש ברוך הוא עשה טבע, שאחרי שעובר קצת זמן נרגעים, האדם מתרגל, וזה כוח הרגל לפעמים הוא לטובה, מתרגלים, ואז טיפה כשנרגעים, מתחילים להקשיב, בעצם, מתחילים לשים לב, שבעצם אותו מאורע, אותה מציאות, שהייתה כל כך קשה ומרה ומפחידה ומבהילה, בעצם זה מתהפך להיות איזשהו סוג של משהו מאוד מאוד טוב, איזה תענוג מאוד גדול. וזה סוד, זה סוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, שזה נקרא סוד ברור הגבורות. יש, הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בכלליות בשתי הנהגות. שכתוב בספרי המקובלים, יש הנהגה שנקראת חסדים, ויש הנהגה שנקראת גבורות. כמו שדוד המלך אומר, שבטך ומשנתך המה ינחמוני. משנתך זה החסדים, זה הדברים הטובים שקורים לנו בחיים. ואז האדם רואה שזה מהקדוש ברוך הוא אומר לו תודה, בזה אנחנו מתקנים את זה. אבל יש גם בחינת שבטך, שבטך זה שבט, שבט זה מקל. זה המקלות שלפעמים מרביצים לנו, נותנים לנו לפעמים מכות. בדור שלנו זה לא קורה הרבה, אבל אחת לכמה שנים יש איזה מקרה שזה קורה. זה נקרא הנהגת הגבורות. הנהגת הגבורות זה, האדם עובר בעולם הזה צמצום, פחד, הוא נבעל ממה שקורה, והתגובה הראשונה של כל אדם, זה קודם כל נבעלים. קודם כל אדם מפחד. לדוגמה, לוקחים לה, פתאום אדם יש לו פרנסה קבועה, מסודרת שנים, פתאום לוקחים לו את זה לגמרי. אמר, איך, כל אחד, איך הוא מגיב? הוא מפחד, לאן הדברים ילכו? וכך קורה לנו כל מיני דברים בחיים. אז הבן אומר, זה נקרא הנהגת הגבורות. הנהגת הגבורות בהתחלה היא מפחידה, אבל אחרי שקצת מקשיבים לה, זאת אומרת, מקבלים קצת יישוב הדעת, מתחילים להתבונן בעצם מה קורה פה, פתאום רואים שדווקא הגבורות, דווקא הדברים הקשים שלנו בחיים יכולים להתהפך, אם זוכים להקשיב טוב טוב ביישוב הדעת, ובעיקר לתקן את הגבורות, תכף נראה מה זה התיקון של הגבורות, פתאום זה מתהפך להיות ניגונים והתענוגים הכי מופלאים. לכן כתוב בספרי המקובלים שהנהגת הגבורות, הנהגת התענוג, העושר, השמחה, קרבת השם שיש בהנהגת הגבורות הרבה יותר גבוהה מהתענוג ומהעושר שיש בהנהגת החסדים. לכן לעתיד לבוא,
לעתיד לבוא, שיהיה גאולה, אז אנחנו נראה את מעלת הגבורות. היום אנחנו מדי פעם בפעם יכולים לראות את זה באיזושהי בחינה מסוימת, אבל הגודל המעלה של הנהגת הגבורות תתגלה לעתיד לבוא. על פי זה, זה יסוד מאוד גדול, שרבנו הארי הקדוש מאוד מעריך ומרחיב בזה. עיקר עליית האדם, עיקר העלייה של האדם, זה על ידי הנהגת הגבורות, ולא על ידי הנהגת החסדים. הנהגת החסדים היא גם טובה. זה חסד. זה יאר השם פניו אליך ויחונקה. מרגישים את החסדים של הקדוש ברוך הוא. הגבורות זה הסתרת פנים, זה הקשיים שאנחנו מתמודדים בחיים, ו... אומר רבנו הארי הקדוש, ובאמת החסדים שיש מאחורי הגבורות יותר, הרבה הרבה יותר גבוהים מהחסדים של החסדים. והפירוש הדבר שדווקא הקשיים שאנחנו עוברים בחיים, הם יתעלו למקום מאוד מאוד גבוה. פרשת השבוע, פרשת השבוע הקרובה, זה פרשת פיקודי. מה זה פרשת פיקודי? משה רבנו, אחרי שהוא קיבל את כל התרומה למשכן, הוא עושה לעם ישראל חשבון, כל דבר ודבר, לאן זה הלך. אז בין היתר, הביאו לתרומת המשכן, זה כתוב בפרשת תרומה, שהביאו זהב, כסף ונחושת. יש עוד דברים, תכלת וארגמן, תולעת שני, שש מוזר, אבל מצד המתכות הביאו זהב, כסף ונחושת. זה מאוד מעניין, כשמשה רבנו מונה את הכסף, אז הוא אומר, זה מניין הכסף, שהוא אומר על הזהב, איך הוא קורא לזהב? זה זהב התנופה. למה על הזהב הוא אומר, זה זהב התנופה? על הכסף הוא לא אומר את הלשון תנופה. מסביר רבנו הארי הקדוש, כי כסף זה חסדים, זהב זה גבורות. מה מניף את האדם למעלה, זה הגבורות. הזהב, זה מה שמעלה את האדם. לכן התורה, בפרשת השבוע שתהיה, בשבת הקרובה, פרשת פיקודי, התורה קוראת, לזהב זהב התנופה, ולכסף כסף. לא, כי אז כסף לא מניף את האדם, הגבורות מניפים את האדם. פירוש הדבר שדווקא הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם בחיים, הם סיבת העלייה. אבל תמיד צריך לזכור, זה מפחיד, זה מבהיל. תמיד שיש הנהגה של גבורות, התגובה הראשונה של האדם זה, הוא מפחד. הוא שומע שאגות של חיות. שאגות של חיות זה כל הפחדים של העולם הזה. והעבודה שלנו תמיד זה, הרבנו אומר, מה שהעולם רחוקים מהשם מתברר זה מחמת שאין להם מישהו ודעת. תמיד לזכור, קורה משהו, אם זה צמצום בממון, בנפש, במשפחה, כל מיני דברים שקורים לנו, קודם כל, דבר ראשון, לפני שאנחנו מגיבים, לפני שפועלים משהו, תמיד לעשות איזה יישוב הדעת. אם אפשר, לישר ללכת לרוץ, להתחיל לצעוק לשם, השם תציל אותי לא לטעות פה. תעזור לי לא להתבלבל, לא להיבהל מהקולות של החיות. וברגע שאנחנו זוכרים ליישב את הדעת, לאט לאט בעצם מתגלה לנו ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, וכמו שרבנו אומר, וזה חסדים הרבה יותר גדולים. למעשה, בכללות, הנהגת הגבורות, ההסתרה, זה זמן הגלות. וזמן הגאולה זה הגילוי של החסדים, בפרט גילוי החסדים שמאחורי הגבורות. ואז לעתיד לבוא יתברר לנו, איך כל שנייה של צער, של צמצום, של הסתרה, שאדם עבר בעולם הזה, יתהפך להיות כזה טוב נצחי, עד שאדם יתפלא. מה, על קצת הסתרה שעברתי, אז אני מקבל כזה שכר גדול? אנחנו בעצמנו נתפלא על הדבר הזה, לעתיד לבוא. כך כתוב בספרים הקדושים. שאדם מתפלא על המעט הסתרה, אני מקבל כזה שכר גדול. אבל כשאנחנו פה בקטנות, בחושך, בתוך הגלות, אז זה נראה לנו שזה מאוד מאוד קשה. אנחנו חווים כרגע חוויה של הסתרה, של קושי עצום מאוד. אבל לעתיד לבוא, תמיד שכל אחד יזכור. יבוא יום, יבוא רגע, שאדם יגיד, מה, על כל כך קצת אני מקבל כל כך הרבה? על כל כך קצת הסתרה שעברתי בעולם הזה, אני מקבל כל כך הרבה, אבל כך זה, כשאדם נמצא בהסתרה, הוא לא רואה את זה, ואז ממילא הקשיים מתעצמים, הוא שומע הרבה קולות של חיות, פחדים, דאגות, מתחים, חששות, מה יקרה, אבל הכל בסופו של דבר התהפך לטובה מאוד גדולה. מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה לחפש את נקודת האור, את נקודת החסד, את ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא בתוך ההסתרה. זה למעשה יסוד הבריאה. לכן התורה מתחילה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, באופן כללי שנדע, כל הבריאה אין עוד מלבדו, הוא ברא את הכל. הפסוק השני של התורה מה אומר? והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. מה זה הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום? זה הכל גבורות.
זה הכל הגבורות, התוהו ובוהו של העולם הזה, והחושך, המיני חושך בעולם הזה. מה נעשה? והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, מה נעשה? מה העצה שלנו? הפסוק אומר לנו, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, להתחבר עם רוח האלוקית שמרחפת על פני המים. מה זה ההתחברות? עם הנקודה של האמונה. לקשר את עצמנו עם נקודת האמונה. לדעת שאין עוד מלבדו, והוא מנהיג את הכל, הוא ברא את השמיים, הוא ברא את הארץ, הוא ברא את התוהו ובוהו, הוא ברא את החושך על פני תהום, הכל זה הוא ואין עוד מלבדו. ואז, כשאדם זוכה להתחבר עם הרוח אלוקים מרחפת על פני המים, מה הפסוק השלישי אומר? ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, וירא אלוהים את האור כי טוב. פתאום התחיל להאיר אור בתוך כל החושך הזה. אז זה העבודה היא ההתחברות עם רוח אלוקים, ומה כתוב? הבעל התורים כותב, רוח אלוקים מרחפת על פני המים, זהו רוחו של משיח. וזה הצדיק, ההתחברות עם הצדיק, היא מגלה לו את רוחו של משיח, כי כל צדיק יש לו בחינת רוחו של משיח, וזה הרוח אלוקים מרחפת על פני המים, למעשה זה נקודת האמונה. זה הנקודה של לגלות את החסדים בתוך החושר ובתוך הגבורות. זה למעשה עיקר העבודה שלנו. מתי מתגבר החושך יותר מכל הזמנים? מתי זה קורה שהחושך מתגבר יותר מכל הזמנים? כי יש זמנים בהיסטוריה של עם ישראל שבהם יש התגברות החושך. מתי זה קורה? אומר רבנו אריה הקדוש, כל זה קורה לפני גאולה. כל פעם שעם ישראל מתחיל את ההכנות של הגאולה, חייב להיות מצב של התגברות החושך. זה היה שעם ישראל יצא ממצרים, שזה בחינת גאולת מצרים. לפני זה, מה אומר פרעה, הקליפה? תגבר העבודה על האנשים ואל ישו בדברי שקר. מה זה דברי שקר? פרעה אומר את זה, זה פסוק, זה משפט שפרעה אומר. תגבר העבודה, ההסתרה, הצמצום, היא תגבר על עם ישראל. ואל ישו, לא יקשיבו לדברי שקר. מה זה דברי שקר שפרעה אומר? מה זה? מה שמשה רבנו אומר. מה שמשה רבנו אומר, עוד מעט אנחנו יוצאים, מקבלים את התורה, זה נקרא דברי שקר. על זה כתוב, אל ישו בדברי שקר. הצדיק בא ואומר לנו, עוד מעט תהיה גאולה. הקליפה מיד מגבירה את ההסתרה. והחושך מתגבר. זה היה פעם אחת, ולא רק זה, כשהם יצאו מיד בא המלאק. ולפני מתן תורה גם בא המלאק ללחם כנגדם. היו עוד כמה שלבים של בחינת גאולה בעם ישראל, אבל בכללות, הפעם השנייה שהייתה גאולה בעם ישראל, אחרי יציאת מצרים, זה היה לפני שבנו את בית המקדש השני. זה היה סוף גלות בית ראשון, גלות בית ראשון, מחורבן בית המקדש הראשון, לבניין בית המקדש השני היו 70 שנה, שעל זה נקרא גלות בבל, לפני שבנו את בית המקדש השני וחזרו לארץ, היה התגברות החושך. ומה זה התגברות החושך? מגילת אסתר. כל הסיפור של מגילת אסתר, זה הצעקות, זה החיות שנועמות ביער ומפחידות, שלפני הגאולה, זה למעשה גזירות, זה כל הגזירות של המן והחשברוש. כל האגרות של המן והחשברוש, וכל הגזירות שלהם, זה הצעקות של הקליפה, לפני שהם מתגלים החסדים של הגאולה. לכן, המן, כל הגזרה של המן הייתה 3 שנים לפני שהתחילו לבנות את בית המקדש השני. מצד התאריכים, אנחנו נמצאים עכשיו מצד התאריכים ב-A אלפים תשע"ט, זה 779, 5779, מבריאת העולם. מתי היה הגזרה של המן, להשמיד, להרוג ולאבד? זה היה ב-ג' אלפים 3405, זה לפני 3000, 374 שנים, בדיוק לפני 3,700, לפני 3,744 שנים, מה? היה 2,000, סליחה, 2,000, לפני 2,374 שנים, בפסח הקרוב זה עוד חודשיים, נכון? בערך עוד חודשיים פסח, עוד חודש וחצי, אז ביום טוב ראשון של פסח, ביום הראשון של חול המועד פסח, מי שנוהג לחוג, לעשות חגיגות יורצייט של המן, זה אז תלו את המן. זה היה ביום הראשון של חול המועד פסח. מי שנוהג לעשות סעודה ליורצייט של המן, אז לא להתבלבל, המן לא תלו אותו בפורים, את המן תלו בפסח. ביום הראשון של חול המועד פסח, אז לעשות סעודת המן. זה. אז עושים את הסעודה לזכרו של המן, מי שרוצה לעשות את זה. זה היורצת של המן. אז תלו אותו, זה היה 3 שנים,
שלוש שנים לפני תחילת בניין בית המקדש השני. לכן כל סיפור המגילה, זה הסיפור בעצם ההכנה לבניין בית המקדש. ומה רבנו אומר? בהתחלה שומעים צעקות, חיות, החיות נוהמות, וזה מבהיל מאוד, זה הסתרה. ואנחנו צריכים לחכות לראות את הגילוי. הגילוי, על ידי כוח מי אנחנו יכולים לחכות לגילוי, ולא להיבהל ולא להתייאש בדרך, זה הכל בכוח הצדיק. לכן, הצדיק, במקרה של מרדכי ואסתר, זה הצדיק והצדיקה. זה מרדכי ואסתר, כי מרדכי תיקן דבר, ואסתר תקנה דבר. ובפנימיות הדבר, אסתר עשתה תיקון גדול מאוד. לכן הכל, כל מה שעם ישראל זכה לעבור את הגזרות, שזה החיות הצועקות, השואגות, ולזכות לבניין בית המקדש, זה היה הכל בזכות מגילת אסתר. עכשיו, תשים, אם נשים לב, החג הזה, הספר של החג, איך זה נקרא הספר של החג? מגילת אסתר, הגילוי של ההסתרה. זה בדיוק הסיפור. המגילת, בתוך המילים, מגילת אסתר, יש את כל הסיפ, את כל ה, כל המהלך. כי מגילה זה מלשון גילוי, אסתר זה מלשון הסתרה, ומגילת אסתר זה גילוי ההסתרה. זה כל, כל, הכל היה, הכל בעצם נסתתר בתוך מגילת אסתר, זה בדיוק הסיפורי מעשיות שרבנו אומר פה על החיות ששואגות, והכל מתהפך להיות ניגונים. זה בדיוק נמצא בתוך המילים של מגילת אסתר. עכשיו, נתבונן קצת בעומק הדבר. בעומק הדבר, בעצם החיות השואגות, מי זה בעצם החיות? או הכוונה, מי מפעיל את כל התפאורה הזאת? עושה את כל ההצגה של החיות השואגות שמאוד מבהיל אותנו, כי זה מציאות העולם. מי אחראי על זה? כמובן, מי? כמובן שזה כך. כמובן שזה הסמך מהם בעצמו. זה, על הנקודה הזאת, לצייר את עם ישראל, על זה אפשר להגיד, אין עוד מלבדו על הסמך מהם. הוא אחראי על זה, והוא עובד על זה במסירות נפש, ברוך השם. יש לו שליחים. כתוב בספרים הקדושים שבכל דור ודור, יש אדם אחד או יותר, שהוא מתעבר בהם, ובעצם הוא פועל את כל הפעולה על ידם. בזמן מרדכי ואסתר, דרך מי הוא פועל את כל הפעולה הזאת? אמן ואחשוורוש. אמן ואחשוורוש. אמן הוא המלכי. אחשוורוש זה שאלה. אם נספיק נדון בשאלה הזאת. אבל אחשוורוש, למה אתה שונא כל כך את עם ישראל? האם זה בגלל שהוא פרסי? מה, אז הפרסים שונאים אותנו? דווקא עכשיו רואים את זה שאולי זה כן. רואים שהאיראנים שונאים אותנו מאוד. עכשיו זה מתעורר, עניין של אחשוורוש זה מתעורר, לכן איראן שונאת אותנו כל כך. אבל באופן כללי, שאר הגויים, צריך לדעת, נקודה עמוקה, שאר הגויים לא אוהבים את עם ישראל, אבל אין להם רצון להשמיד ולהרוג ולאבד כל יהודי. הם לא אוהבים אותנו, אבל אין להם את הנקודה להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. למי יש את זה? למי יש את הנקודה להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי? לעמלק. לעמלק יש את הנקודה הזאת. אמן הוא המלכי. לכן הוא רוצה להשמיד, להרוג ולאבד. הגמרא אומרת שהחשברוש רצה את זה בדיוק כמו. למה אתה רצית את זה, החשברוש? מדוע אתה רצית להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי? ושאלה גדולה ששואלים את זה. על אמן אנחנו לא שואלים, כי אמן זה המלכי. הרצון שלו זה למחות. לא, כן, פשוט החשברוש. תכף אנחנו נראה קצת יותר בעומק הדבר. אבל יש תשובה מעניינת על זה. יש כמה תשובות על זה. אחת התשובות זה שהיה מנהג, אצל המלכים הקדמונים, היה מנהג שהיו חוזים בכוכבים. עכשיו, חוזים בכוכבים זה לא איזה שטות באלמה. אז היה להם ידיעות, איך קצת לראות עתידות, על ידי מערכות אסטרולוגיות. היה כזה דבר. על פי התורה אנחנו יודעים, יש כזה דבר. וכל מלך שהיה עולה לשלטון, היה שואל את החוזים בכוכבים, מי יהיה המלך אחריי? אחשוורוש, מיד שואלה לשלטון, הוא שאל, מי יהיה המלך אחריי? מה אמרו לו? יהודים. היהודים ישלטו אחריך. הוא היה בטוח, אחשוורוש היה בטוח שהיהודים, הוא אמר, איך יהודים ישלטו בפרס? מה ליהודים ולפרס? הוא היה בטוח שיהודים יעשו מרד, ימרדו בו, ויקחו ממנו את השלטון ויהרגו אותו. לכן הוא כל כך צנע את היהודים. היה לו סיבה. אמן, המלך, לא צריך סיבה. המהות שלו זה להשמיד, להרוג ולאבד. אבל אצל אחשוורוש הוא צריך סיבה. ובאמת, מסבירים שבאמת מה היה, הרי הוא התחתן עם אסתר, נולד לו בן מאסתר, והבן הזה, אמנם הוא, יש בזה שאלה גדולה מאוד, האם יש לו דין של יהודי, אבל בפשטות לא לגמרי, הוא לא יהודי, באמת הוא לא יהודי, אבל יש לו קרבה, קשר עם היהודי. מה הסתבר לאחשוורוש אחר כך? הסתבר שכל מה שראו החוזים בכוכבים, שהיהודים ישלטו אחריו, זה הכוונה לבן שלו, מאסתר.
ואז ברגע שהוא הבין את זה, מיד עברה כל השנאה שלו לעם ישראל. לכן התהפך אחשוורוש, התהפך ונהפוך הוא, תלה את המן. אז אומרים שזה אחד הסיבות שאחשוורוש שנא את עם ישראל. אבל המן, המן זה מצד המלך. המלך הוא שונא את עם ישראל. בוא נתבונן קודם כל איך זה בפשט היה. מה קרה בפשט? מתי ובאיזה אופן היו הגזרות של המן? ביוד ג' בניסן, שזה ערב פסח, המן הפיל את הפור. מתי כדאי להשמיד את עם ישראל? כי המלכי חייב, המלכי קם בבוקר, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מודה אני לפניך שנתת את עם ישראל, שבשביל זה אני חי, להשמיד אותו. הטיפשים האלה לא מבינים, ברגע שלא היה בישראל, אין להם סיבה לחיות. אבל הם לא מבינים את זה. בזה הם טועים. אז הוא הטיל פור, מתי להשמיד את עם ישראל? יצא לו, זה היה ביוד ג' בניסן. שימו לב, זה חודש ניסן. וזה ערב פסח. יוד ג' בניסן, מחר בלילה, למחרת בלילה, זה ליל הסדר. הוא הטיל פור, יצא לו אדר, עוד 11 חודש, הכוונה, יוד ג' באדר זה עוד 11 חודש, ואז הוא בא לחשברוש, הוא הצליח לשכנע את החשברוש, שיסכים איתו, והחשברוש נתן לו את טבעת המלך, והוא חתם בטבעת המלך, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי, ושלח את האגרות. כל זה היה ביוד ג' בניסן. מרדכי שלח את את ההודעה הזאת לאסתר ביוד דלת בניסן בבוקר. מה עושים ביוד דלת בניסן בבוקר? אתם יודעים מה אנחנו עושים בבוקר ביוד דלת בניסן? מה? שורפים את החמץ. היא עמדה ושרפה את החמץ, ובאו אמרו לה שהיו את האגרות. היא אמרה למרדכי, טוב, מה לעשות? בוא נתחיל להתפלל על עם ישראל. אמרה לה, אסתר, את הולכת אל אחשוורוש. את עכשיו הולכת אליו ולנסות לבטל את הגזרה. ואז אסתר אמרה לו, איך אבוא למלך אשר לא כדת? ואנוכי לא נקראתי למלך, זה 30 יום. וכל מי שבא אל המלך ולא נקרא למלך, נכנס שלא ברשות, אחד עתו להמית מלבד אשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב. אסור להיכנס ככה פנימה, סתם, לתוך אחשוורוש. מה אמר למרדכי על זה? מרדכי אומר לה, אם את לא תלכי, את ובית אביך תובדו. ומי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות. ברגע שאסתר שמעה את זה, היא חייבת ללכת, היא חייבת לשמוע בקול מרדכי. משתי סיבות היא חייבת. א', הוא הצדיק של הדור, הוא גדול הדור, היא חייבת לשמוע לו. ודבר שני, גם הוא בעלה. אז גם בתור אישה היא חייבת לשמוע בקול בעלה. בפרט בכאלה, בדברים של פיקוח נפש. ואז היא אמרה לו, ביוד ד' בניסן בבוקר, היא אמרה לו, ובכן צומו עליי שלושת ימים, וכן אני ונערותיי נצום כן, וכאשר עבדתי, עבדתי, ואני הולכת למלך. וכן היה, באותו יום, שימו לב, זה יהיו ד' בניסן בבוקר, שעכשיו שורפים את החמץ, מה צריך להיות בערב? ליל הסדר. זה היה הפעם היחידה בהיסטוריה, שהחכמים ביטלו את ליל הסדר לעם ישראל. כל תושבי שושן, 18,500 איש, לא עשו את ליל הסדר באותו שנה, הם היו בתענית שלושה ימים. לילה ויום, לא רק ביום, גם בלילה. לכן הם ביטלו את ליל הסדר באותו שנה בעם ישראל. ואז אסתר הלכה בתת וב בניסן בבוקר, אסתר הלכה לחשוורוש. למחרת בבוקר, שזה יוצא יום טוב ראשון של פסח. ביום טוב ראשון של פסח היא הלכה אליו, אסתר. ואז ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד נוכח חצר בית המלך הפנימית, ותראה את המלך יושב על כיסא מלכותה, וייר המלך את אסתר, ויושט לה את שרבית הזהב. ואז אסתר נגע בראש השרבית. כל זה היה למעשה, בתת וב בניסן בבוקר. זה יום טוב ראשון של פסח. ואז אסתר אמרה לחשברוש, הוא שאל אותה, אסתר, מה שאלתך ומה בקשתך? היא אמרה לו, אני רוצה שאתה והמן, תבואו למשתה שאני אעשה היום. הוא אמר לה, בסדר, נבוא. אחר הצהריים, באותו יום, אחשוורוש והמן באו למשתה. במשתה הוא שאל אותה, אסתר, מה את רוצה? מה את רוצה? הוא אמרה לו, אני רוצה לעשות מחר משתה, עוד פעם, ואני אגיד לך מה שאלתי ומה בקשתי, ואני רוצה שאתה תבוא עם המן עוד פעם. המן יוצא שמח וטוב לב. אומר לו, לא הזמינה אסתר המלכה את למשתה, רק אותי ואת המלך. כולם משתחווים לאמן. אין גדלות. אף אחד לא היה בממלכה, חוץ מאחשוורוש, עם כזה מעמד, כזה כבוד, שכולם חייבים להשתחוות לו. וכתוב, מדייקים מזה. זה כתוב, זה דיוק בראשונים. ומרדכי לא יכרה ולא השתחווה, מרדכי התגרה בו.
מרדכי בכוונה נגרר לו. אבל מה כתוב? הוא מרדכי לא הכרע ולא השתחווה. מה זה הלשון הכפולה? שואלים את השאלה הזאת. מה זה הלשון הכפולה הזאת? לא הכרע ולא השתחווה. למה לא כתוב הוא מרדכי לא השתחווה? למה כתוב מרדכי לא הכרע ולא השתחווה? מה זה הקריאה? מה זה השתחוויה? באמת זה שתי דברים. להשתחוות זה, זה הכוונה זה לרדת, לא לשכב על הרצפה. זה רק לרדת עם הראש על הרצפה. זה נקרא לכרוע. להשתחוות זה לשכב על הרצפה עם ידיים פשוטות. ככה, לפני. היה דין בממלכה שכל מי שרואה את המן צריך לכרוע לו ואחר כך להשתחוות לו. למה? כי הוא עכשיו שורש ההשפעות. הוא עכשיו הצדיק האמת של הדור שהוא משפיע את כל ההשפעות. כל מי שרוצה, מי שרוצה את הזכות הגדולה והעצומה לקבל מקליפת המן צריך להשתחוות לקליפה הזאת. והמן מאמין גם, המן מאמין גם שהוא זה שמשפיע את כל ההשפעות. כי הקליפה, כל הסתרה אחר, ובפרט המלאק, הם מתבלבלים. הם רואים שנותנים להם כבוד בעולם הזה, הם חושבים שנותנים להם גם כבוד בעולם העליון. זה הסתרה אחר מאמינה בזה. זה אחד מהדמיונות, ההטעיות של העולם זה, שכוחות היצר הרע, ורק בשעה שהם מצליחים בעולם הזה, והם רואים שהעולם הזה מתבטל אליהם, מה הם מאמינים? שבשמיים מסכימים על הדבר הזה. אנחנו יודעים שהעולם הזה זה אלמא דשיקרא. כל התורה מלמדת אותנו, תיזהר מכבוד מדומיין של העולם הזה, שזה רק יכול להיות לרעתך. אבל הקליפה, כל מי שבא מכוח הקליפה, מאמין. אם יש לי כבוד בעולם הזה, יש לי כבוד גם למעלה. וכל מה שרוצים בעצם זה לתת לי את הכבוד. למעלה רוצים לתת לי את הכבוד. איפה אנחנו רואים את זה במגילה? כי זה כתוב במגילה הדבר הזה. איפה זה כתוב? בשעה שהמן יצא מהמשתה. הוא יצא מהמשתה, ומרדכי לא קם ולא זע. מרדכי מתגרה בו. מרדכי אומר לו, תדע לך, המן, אתה בסך הכל קליפה, כקליפת השום. עוד מעט תהיה פו ואתה תעוף, אתה תעוף לשאול תחתיות. הוא מבזה אותו, מרדכי מבזה אותו. היחידי, אומר המדרש והגמרא, היחידי שמעיז להתגרות בו, ואפילו באו אליו בטענה למרדכי. למה אתה מתגרה בו? אתה מעורר את חמתו על כל עם ישראל. אבל מרדכי יודע שאדרבה, לבטל אותו זה לבטל אותו בפנימיות. מרדכי לא קם ולא זע, אז זה כתוב וימלא המן חמה. והמן הולך הביתה בתת וב בניסן בערב, זה עוד מעט נכנס תת זין בניסן, הוא שואל את אשתו, זרש, והוא אהבה ויועציו, מה אני אעשה עם מרדכי? מה אני אעשה איתו? אמרו לו, עכשיו תעשה לו עץ, גובו 50 אמה, ותבטל אותו. תלה אותו על העץ. לך למלך, המלך אוהב אותך, יש עת רצון גדולה מאוד בשמיים, תעשה מיד את העץ, לך מיד לאחשוורוש ותגיד לו שיתלו אותו. הוא עושה את העץ, שימו לב, כבר אנחנו מדברים על איזה יום, ליל תת זין בניסן. ליל תת זין בניסן, המן הולך, והמלך, וכתוב, בלילה הוא נדדה שנת המלך. איך שהוא מגיע אליו, אחשוורוש אומר לו, אמן, מה נעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו? ויאמר אמן בליבו, למי המלך חפץ לעשות יקר יותר ממני? יש לנו כלל, שהמדרש והזוהר אומרים, איפה שכתוב במגילה מלך, תדרוש את זה גם על הקדוש ברוך הוא. איך נפרש את הפסוק הזה, ויאמר המן בליבו, למי הקדוש ברוך הוא המלך חפץ לעשות יותר יקר ממני? המן באמת מאמין, באמת המן מאמין, שהקדוש ברוך הוא מייקר אותו ומכבד אותו יותר מכולם. כי זה, הסתרא אחרא, מאמינה שבאמת בשמיים מסכימים איתה. היא לא יודעת את האמת, אין לה תורה, אז היא לא יודעת את האמת. היא חושבת, אם אני שולטת בעולם הזה, אז הקדוש ברוך הוא מסכים איתי. ומה שאני ארצה, הקדוש ברוך הוא יעשה איתי. אבל באמת, אנחנו יודעים שכל זה, זה הכל אלמא דשיקרא. אבל המן לא יודע את זה. אז המן אומר לו, לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, הוא בטוח עליו, הוא מדבר. שהוא רוצה לעשות לו את הכבוד הזה, והוא מאמין שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לו את הכבוד הזה. כמה שעות עברו, מהרגע הזה עברו כמה שעות, פחות מ-24 שעות, בערך 16 שעות תלו את המן כבר. הכל התהפך לטובה. אז כל הסיפור היה פחד, והעיר שושן נבוכה, והיה פחד מאוד גדול, שזה הצעקות, זה הפחדים שלפני הגאולה. וברגע שעם ישראל מחזיק מעמד בכוח מרדכי ואסתר, הכל
הכל מתהפך לטובה. עכשיו נתבונן במהלך הזה קצת יותר, יותר בפנימיות, קצת יותר בעומק הדבר, מה היה, מה קרה, ומה היה הכוח שהפך את הכל לטובה. כל הכוח של היצר הרע להפחיד אותנו, ואנחנו משתדלים, ובכוח הצדיקים, לבטל את זה ולהפוך את זה לטובה, מאיפה נמשך הכוח הזה של הסיטרא אחרא לגזור עלינו גזרות? מאיפה נמשך הכוח של הסיטרא אחרא לגזור עלינו גזרות? אז צריך לדעת, זה כלל וזה יסוד מאוד גדול, שזה קורה בכלליות וזה קורה בפרטיות. זה למעשה עיקר הבירור של, של, של העולם שלנו, של העולם הזה, זה בנקודה הזאת. היצר הרע הוא מראה גדולה, הוא מקבל על ידי הכוחות שלו, על ידי ההתלבשויות שלו בעולם הזה, הוא מראה שיש לו גדולה. ומהי הגדולה שלו? במה הוא מראה לנו שיש לו גדולה? בשתי נקודות הוא מראה לנו את זה. דבר אחד, השורש הפנימי, הוא מראה לנו, אני, ככה טוען היצר הרע, בהתלבשויות שלו בעולם הזה. הוא מראה לנו, אני יכול לתת לכם תענוגים, ויש לי מיני עונג, מיני עושר, ושמחה וחיות, שעליהם זה נאמר, אין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. הוא כל הזמן טוען את זה לפנינו. צריך להבין את זה. בהתלבשויות, בכל מיני מלבושים, הוא כל הזמן טוען, אני נותן את החיות לעולם. אני המשפיע לעולם. לכן אמן, שזה השורש של הקליפה באותו הדור, והחשברוש, שהם היו טרי רעין דלא מתפרשין, אז השתי חברים שלא לא עוזבים אחד את השני, הם מאמינים שבאמת הם שולטים על העולם מכוח מה? מכוח התענוגים שהם יכולים לתת לעולם. אנחנו נותנים תענוגים, אנחנו נותנים חיות, אנחנו נותנים שמחה ואושר. אתם חייבים להתבטל אלינו, כי אנחנו נותנים את הכל. הסית רחה מאמינה שבאמת היא נותנת, שהיא באמת נותנת את הדבר הזה. לכן, החשברוש, זה מתחיל בסעודה של החשברוש. החשברוש יושב בסעודה, 180 יום הוא עשה את הסעודה. 7 ימים לתושבי שושן, אבל סך הכל היה 180 יום. איפה החשברוש יושב? איפה הוא נמצא בסעודה הזאת? על מה הוא יושב? על איזה כיסא הוא יושב? עשו לו 2 ימים, בנו לו כיסא, בדיוק כמו הכיסא של שלמה המלך. ועם איזה בגדים הוא יושב? אומרת הגמרא והמדרש, עם הבגדים של הכהן הגדול. הליצן, זה ליצנות, אתה שחקן תיאטרון. אתה לובש גוי טיפש, שוטש שכמותך. אתה לובש בגדים של הכהן הגדול, שזה קודש הקודשים, שהכהן הגדול היה, כמה השפעות, כמה סודות היו בבגדים שלו ובעבודה של הכהן הגדול. אבל מאיפה זה בא? זה בא מקדושה נוראית של אהרון הכהן. אבל אתה קליפה שכולך תעבוד את העולם הזה, אתה חושב שאם אתה לובש בגדים, אתה יכול להשפיע השפעות? איזה השפעות אתה יכול להשפיע? אתה ליצן, אתה שחקן תיאטרון. אבל הם באמת מאמינים, הוא יושב על כיסא מלכות, על כיסא שלמה המלך, לובש בגדים של כהן גדול, והוא חושב שהוא באמת משפיע את כל ההשפעות. זה מצד החשברוש. מצד אמן, אמן אומר, כולם חייבים להשתחוות לי, להתבטל אליי. אני משפיע את כל ההשפעות אל העולם. מה בעצם הם טוענים? אני יכול לתת לך תענוגים. צריך לדעת, כל דור ודור, וגם אצל כל אדם, בכל זמן יש את המציאות הזאת. כי למעשה, כתוב, דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. מה הכוונה? דור הולך ודור בא זה האנשים. הארץ, הנהגת הארץ זה אותו דבר. הסיטרא אחרא רוצה לפתות אותנו. ואנחנו, עם ישראל, צריכים להילחם כנגד זה, וזה כל הדורות. היום, מי שרואה היום, רואים את כל העניין של המדיה, כל הפיתויים. מה בעצם כל המדיה צועקת? כל האתרים, כל הטלוויזיה, כל המציאות, מה היא צועקת כל הזמן? מה היא צועקת לנו? תראו איזה תענוגים יש לנו. בואו אלינו, תקבלו את התענוגים. אתה רוצה לחיות? אתה רוצה חיות? אתה רוצה עושר? אתה רוצה שמחה? בואו תראה אצלנו איזה חיות, איזה עושר יש לנו. בתאווה הידועה, בתאוות ממון, בתאוות אכילה. שימו לב, כל הזמן משדרים לנו, כל הזמן זה הסמך מהם, כל הזמן משדר לנו. יש לי את המאכלים הכי הכי טובים. מי שסיפר לי שעכשיו יש תחרויות של שפים, זה אחד הדברים הכי פופולריים בארץ. מאיפה זה נמשך? מסעודה של החשברוש. החשברוש אומר כל הזמן, יש לי את האוכל הכי טעים בעולם. כתוב במדרש שכל יום היה מוציא להם 3 ארוחות חדשות לגמרי, כל השפים של היום זה בעצם גלגולים של הטבחים של החשברוש. זה הכל קיבלו את הגלגולים שלהם משם. זה הכל היום רק משדרים לנו. כל הזמן רק משדרים לנו, אוכל כזה ואוכל כזה, ותדע לך, מה בעצם טוענים בעצם? אם נתבונן, פה התענוג, פה החיות.
בתוך איזה שניצל, בתוך חתיכת טוף, אני אעשה לך כזה שניצל, שהעין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. הכל זה נמשך מהחשברוש. ממש תראו במדרש, החשברוש בדיוק עשה את זה בסעודות שלו. במיטות זהב, בכסף, והשתייה כדת, אין אונס, לעשות כרצון איש ואיש, הכל היה כל השפעים של העולם. אז הקליפה, היא טוענת, לנו יש את, בעצם את כל התענוגים, וזה בעיקר הולך, אם נתבונן, על מה זה הולך? על כמובן, התענוג העיקרי שהקליפה מלבישה, נקרא ההיכל השביעי של הנוקבה דתאומה רבה, של הסיטרא אחא, זה כל התאווה הידועה. לאחר מכן, תאוות אכילה, רק בתאוות ממון, ומטבלים את זה עם תבלין שנקרא כבוד וגאווה. זה בעצם הסעודה, זה הסעודה של החשברוש. זה כל מה שהיצר רק כל הזמן מדבר איתנו, משדר לנו את זה. ברגע שאנחנו מקבלים ממנו תענוג, מתפתים אחריו, למעשה מה קרה? ההתפעלות מהתענוגים שלו זה התפעלות בנפש. הנפש שלנו מתפעלת מהתענוגים, מהתענוגים שלו. כתוב בספרים הקדושים, בזה הוא מקבל את כל הכוח. כל הכוח של היצר הרע, שיהיה לו תוקף בעולם, זה בא מהנקודה הזאת. מהנקודה שמתפעלים ממנו. ברגע שמתפעלים ממנו, מה זה ההתפעלות בעצם? חיבור הלב עם הסמ"ם. צריך לדעת, שאנחנו רואים דברים בחוץ, ברחוב, בטלוויזיה, לא משנה, ואנחנו מתפעלים מזה, מה מחבר, מה נותן לו את הכוח? ההתחברות הלב שלנו איתו. ומה זה ההתחברות של הלב? אנחנו אומרים, תשמע, יש לו מה להציע, תשמע, יש לו תענוגים, אין מה להגיד. והעבודה שלנו כנגד זה, זה כל הזמן לדחות את זה. לדחות את זה, אין עצה ואין תבונה, בפרט בדור שלנו, אין עצה ואין תבונה, פשוט כל הזמן לצעוק לשם. השם תציל אותי, גם אם מתפעלים, כי אי אפשר בדור שלנו לא להתפעל. הוא לפני הגאולה, הוא מוציא את כל הסרטים שלו בתוקף גדול מאוד. הוא מוריד לעולם, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו צריכים לצעוק כנגד זה. לעשות את המחאה, כי אין ברירה. אי אפשר שלא להתפעל בכלל. יש צדיקים שהם נקראים כבר סלע. הייתה לדוד אחות, קראו לה צוריה, צור. סלע, היא הייתה סלע, היא לא רגיעה ששום דבר מהעולם הזה, אבל אנחנו עדיין לא צוריה, עדיין אנחנו לא בבחינת סלע, לכן העבודה שלנו זה לצעוק, לעשות מחאה כנגד זה, אבל ברגע שאדם נותן את הלב שלו, כלומר, מתפעל מהכוח שלו, מיד הוא בא עם התחפושת השנייה שלו, מה זה התחפושת השנייה שלו? אתה בידיים שלי, אני יכול לעשות לך מה שאתה רוצה, תפחד ממני. בהתחלה אומר תאהב אותי, אחר כך אומר תפחד ממני. שזה כל העניין של החשברוש והאמן. החשברוש אומר, אני נותן לכם את התענוגים הכי גדולים בעולם. אמן אומר, אני ארוג אתכם. זה גם סוג של התפעלות שנותן לו כוח. שמפחדים מהקליפה, אהבת הקליפה מעצימה את הקליפה. פחד מהקליפה גם מעצימה אותה. לכן הסיטרא אחא כל הזמן רוצה, או שאנחנו, נאהב אותה ונתחבר איתה, או שאנחנו נפחד ממנה. זה תמיד הולך ביחד. זה אהבה זה נקרא אהבה והיראה. זה אהבה והיראה דקליפה. מרדכי ואסתר, לעם ישראל לא היה כוח לבטל את זה. לא היה לנו את הכוח כבר לבטל את כל המציאות של הקליפה. אין, מצד ההתפעלות, מכיוון שעם ישראל נכשל בגלות בבל ונתן את ליבו, כתוב בספר עזרא, ויקחו להם נשים נוכריות, כמו שהזכרנו בשבוע שעבר, שבבל זה לא היה מקום פשוט. בבל זה היה מרכז שכולל בתוכו מנהטן, אמסטרדם, תאילנד וריו די ז'נרו. הכל ביחד היה שם. כל הקליפות של העולם היה בתוך, היה בבבל. ועם ישראל נכשל בזה. ובפרט, התחלה הייתה, ויקחו להם נשים נוכריות. התפעלו מהקליפה. מהיופי, שקר החן והבל היופי של בבל. לכן היה צריך לבטל את זה. מי יכול לבטל את זה? וזה כל העניין של אסתר המלכה. כל העניין של אסתר המלכה זה היה לבטל את הקשר, את ההתקשרות של כלל עם ישראל עם הקליפה בבחינת האהבות נפולות. ואת ההתפעלות מהתענוגים. איך, באיזה אופן, מה הייתה עבודתה של אסתר? אסתר, היא נלקחה לארמון החשברוש, היא הייתה שמה, למעשה הייתה נשואה לחשברוש, נשואה, כביכול נשואה לחשברוש, 6 שנים. וכל העבודה שלה, כל 6 שנים זה לבטל את כל הכוח של אהבה הנפולה, שעם ישראל נכשל בתוכו. באיזה אופן? דבר ראשון,
שאסתר נלקחה לאחשוורוש, מרדכי הוא הצדיק, הוא מלמד אותה. ואסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. נסו ביחד לאומן, ואז הוא דיבר איתה שיחות חברים, התחזקות, ואז הוא לימד את כל מה שהיא צריכה לעשות. הוא אומר לה, דבר ראשון, אסתר, דבר ראשון, את לא מתפעלת משום דבר יפה שהמלך מראה לך. אבל אחשוורוש, כל מי שראה את אסתר אהב אותה, כי הקדוש ברוך הוא המשיכה לאחות של חן וחסד, כולם אהבו אותה, אז אחשוורוש הוא אוהב אותה, הוא רוצה לשמח אותה, הוא רוצה לרצות אותה, הוא מראה לה את הדברים הכי יפים בעולם, התכשיטים הכי יפים, היהלומים הכי יפים, הוא שלט על כל העולם, הוא היה הכי עשיר בעולם, הוא עשה לה חצרות עם פרדסים, אגמים, נחלים, ברבורים, סלבים, הכל היה שם, לא, כל היופי של העולם, כל יום אסתר חווה את היופי של העולם. מרדכי אומר לאסתר, אומר מרדכי דבר אלה, דבר ראשון, בתוך הארמון של אחשוורוש, מה את צריכה לעשות? לא להתפעל אפילו לא כחוט השערה, אפילו כחוט השערה לא להתפעל ממנו. זה היה דבר אחד. אבל בעומק הדבר, לבטל את הקליפה בשורש שלה, אנחנו יודעים, משה רשי כותב במגילת אסתר, מה לצדק את זו? בחדר משכבו של הערל. זה יותר בעומק הדבר, זה בתאווה הידועה. אסתר צריכה עכשיו להמתיק את הדין והכתרוג על כל עם ישראל, בעיקר בנושא, בנקודה הזאת של התאווה הידועה. לכן מרדכי אומר לאסתר, אסתר, את צדיקה גדולה מאוד, מה לך בחדר משכבו של הערל? ואז קורה תהליך עמוק מאוד, עמוק מאוד, של תיקון הדבר על ידי אסתר. שלמעשה כל הנס, כל הגאולה תלויה עכשיו בעבודה של אסתר. נתבונן קצת במה הייתה העבודה של אסתר. 5 שנים ראשונות שאסתר הייתה בארמון המלך, למעשה דברים כסדרם, עולם כמנהגו נוהג, בלילה היא באה ובבוקר היא שבה. רשי אומר, מה זה בלילה היא באה ובבוקר היא שבה? מה הכוונה? בלילה בחיקו של אחשוורוש, בבוקר בחיקו של מרדכי, כי הייתה אשתו של מרדכי. מי שמע כזה דבר, מי שמע כזה דבר, בלילה אצל אחשוורוש, בבוקר אצל מרדכי. אין כזה דבר בעולם. איך זה יכול להיות כזה דבר? איך יכול להיות? לכן, החזל, הראשונים והאחרונים, שואלים את השאלה הזאת. מה באמת היה פה? וכתוב, הזוהר הקדוש מסביר, זה מובא בתוספות במסכת מגילה, הזוהר מסביר, אסתר שלחה לאחשוורוש שדה. היא מעולם לא הייתה עם אחשוורוש, היא שלחה לו שדה. אבל שכתוב שהיא שלחה לו שדה, השאלה מה המשמעות של הדבר? מה הכוונה היא שלחה לו שדה? בדרך כלל שלומדים את הזוהר הזה, או מה שכתוב במפרשים, שלחה לו שדה, אנחנו מבינים שאסתר ידע איזה פטנט, היא ידע איך לקרוא לזה, היא קרא לאיזה שדה, אמרה לה תבואי, תחפשי לאסתר ותלכי לאחשוורוש. כך אנחנו מבינים את זה. אבל באמת זה לא הפירוש האמיתי של הדבר, זה לא הפירוש העמוק של הדבר. יש ספר שנקרא עץ חיים של רבנו ארי הקדוש, ויש שם 50 פרקים, 50 שערים זה נקרא. בשער ממתת, לקראת סוף הספר, אומר רבנו ארי הקדוש יסוד מאוד גדול. אומר רבנו ארי הקדוש, כל אדם בעולם בנוי מכמה בחינות, ובעיקר משתי בחינות עיקריות. עצם האדם היהודי, מה זה? נשמה אלוקית. על זה אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי. זה הדבר, היסוד הראשון, שהאדם היהודי זה נשמה אלוקית. זה עצם האדם. אבל בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה פה בעולם הזה עבודה ובחירה וניסיון, לכן בעולם הזה הקדוש ברוך הוא הרכיב עם הנשמה האלוקית נפש בהמית וגוף, וגוף גשמי. ורבנו ארי כותב את זה ככה, במפורש, אומר במפורש, מה זה הנפש הבהמית והגוף של האדם? מה זה? אומר רבנו ארי, זה שין דלת. לכן כל כך קשה העולם הזה. למה כל כך קשה? זה הרכבה של נשמה אלוקית, הכי גבוהה בבריאה, הנשמות ישראל הכי גבוהות בבריאה, נשמה אלוקית, לחיות 120 שנה בעולם הזה עם שין דלת, אין דבר יותר קשה מזה. זה הקושי הגדול. יום אחד בבוקר הנשמה האלוקית מתעוררת, ואדם רוצה להיות משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, לעלות להר סיני, לקבל את התורה, מה האדם רוצה. שעתיים אחרי זה, הנשמה הלכה לנוח, השין דלית קם. עכשיו השין דלית רוצה לנסוע לתאילנד. אז כל איזה רגע, זה מעברים בין נשמה האלוקית לשין דלית. אין דבר יותר קשה מזה. זה כל הקשיים שלנו בעולם הזה,
זה הבירור, הבירור הזה בין הנשמה האלוקית השינדלת. אומר רבנו אריה הקדוש, מורדכי לימד את אסתר השבעות, השבעות, סודות, זה קבלה מעשית. וככה כתוב בעץ חיים, בשער ממתת. הוא לימד אותה לעשות פירוד בין הגוף והנפש הבהמית לנשמה האלוקית. הנשמה האלוקית של אסתר הסתלקה ממנה. כשאחשוורוש היה קורא לאסתר, הנשמה האלוקית הייתה, הייתה הולכת, ואסתר שלחה שינדלד, מי זה השינדלד? זה הגוף שלה בעצמה, אבל אין נשמה אלוקית בתוכה. ברגע שאין נשמה אלוקית, האדם לא נקרא שהאדם פגם בשום דבר. לא משנה מה קרה, זה הגוף, זה סתם מקרה הגוף, זה כמו שזרקו איזה חול על הגוף. זה לא, הפגם, מה שאנחנו צריכים לתקן ולעשות תשובה, זה מה שמגיע לנשמה אלוקית. כי בדרך כלל שאדם עושה עבירה, אז הנשמה האלוקית כן נמצאת שם. ואז הנשמה האלוקית מתפעלת, מתרשמת מהעבירה. ועל זה צריך לעשות תשובה ולתקן. אבל אם מרדכי ידע ללמד את אסתר, לעשות כזה דבר, להפריד את הנשמה האלוקית מהגוף, מהשין דלת, מה קרה? נשאר שין דלת, נשארה נשמה אלוקית, והיא שלחה את השין דלת. לכן זה לא, אין שום פגם לאסתר מכל העניין הזה של חדר משכבו של הראל. זה שין דלת הלך לשם. היא לא הייתה, היא לא התפעלה מזה בכלל. אחרי שהיה, אחרי שבבוקר היא שווה, הגוף היה חוזר, השין דלת היה חוזר, אסתר הייתה נכנסת בתוכה, בשביל לנקות הגוף, הייתה הולכת למקווה. כתוב, הייתה הולכת לעשות מקווה, זהו, הכל נגמר. לא היה שום דבר. כי זה אין, כי כל העבירה, כל החטא הוא מגיע כשהנשמה האלוקית הייתה שם ומתפעלת מהדבר. אבל בהשבעה הזאת, ברגע שהייתה השבעה, לכן הנשמה האלוקית שלה לא נפגעה. בדרך אגב, בעומק עומק הדבר, רבנו הרבה פעמים גם מלמד אותנו לעשות מעין הדבר. אנחנו צריכים להתרחק מהעבירות, אבל לפעמים היצר הרע מתגבר. רבנו אומר, תעשה מחאה, תעשה צעקות. במחאה בצעקות, מה אנחנו עושים? מפרידים את הנשמה האלוקית מהגוף, כביכול נותנים לגוף ללכת לבד. זה צד אחד. יש עוד צד לראות, שאנחנו רואים שכמעט כל הדור שלנו, חלק גדול, אחוזים גדולים מאוד, זה נקרא תינוקות שנשבו, הדור. זאת אומרת שעד גיל מסוים בכלל לא ידעו את האמת. עד רבה, החינוך החילוני של הדור שלנו זה, אם יש עבירה בעולם הזה ותאווה בעולם הזה, ואתה לא תשיג את זה, אז תדע לך, תיתן את הדין על זה. אתה חייב לרדוף אחרי זה, כל עוד יש לך כוחות, תרדוף אחרי התאוות. אוי ואבוי לך אם אתה תפסיד איזה תאווה. האדם לא יודע. באמת, שימו לב, חלק גדול מאוד מהדור שלנו, שיש לו דין תינוקות שנשבו, בעצם מה המציאות האמיתית? אין לו נשמה אלוקית בזמן הזה. ואז, בשלב מסוים שהקדוש ברוך הוא יודע, ומבחינת יודע תעלומות, יודע תיקונים, פתאום הוא נותן לאדם ניצוץ מהנשמה אלוקית. שימו לב, עד כמה הדברים הם כל כך חזקים, מכיוון שאדם יכול להיות 20, 30, 40 שנה, בשיא הקליפות של העולם, לחיות בשיא הקליפות של העולם, והוא לא, בכלל לא יודע שום דבר. פתאום קיבל ניצוץ אלוקות, קיבל את הנשמה האלוקית, הערה מהנשמה האלוקית, אחרי שבועיים אתה פוגש אותו, הוא עצוב, אתה שואל אותו, למה אתה עצוב? לא קמתי הבוקר בנץ. מה לא קמת בנץ? 30 שנה אתה נמצא במקומות הכי משוגעים בעולם, אחרי שבועיים אתה פתאום עצוב שלא קמת בנץ? מה עובר עליך? אולי אתה צריך שיחות עם פסיכולוג, מה זה, זה לעזור לך? איך זה יכול להיות הדבר הזה? אבל באמת, באמת, הנשמה האלוקית לא הייתה בכלל בכל התאוות האלה, לכן היא לא מתפעלת מזה. יש בחינה, זה בחינה של אסתר המלכה. הבחינה הזאת זה הבחינה של הבירוש של אסתר המלכה. לכן, 5 שנים, מהרגע שהיא נלקחה לאחשוורוש, עד שהיה גזרות, המן, להשמיד, להרוג ולאבד, לקח 5 שנים, זה היה 5 שנים, ב5 שנים האלה אין שום בעיה, אסתר אין לה שום עבירה, שום פגם, שום, אפילו לא כחוט השערה, זה הסוד של חשדה, שאסתר של חשדה, אבל בשעה שהאמן גזר את הגזרות להשמיד, להרוג ולאבד, נחזור לשיחה שהייתה ב-י' ד' בניסן בבוקר, שהיא שרפה את החמץ, היה שם השיחה, והיא אמרה למרדכי, איך יבוא אל המלך אשר לא כדת, והוא אמר לה, ואם לא תלכי, את ובית אביך תובדו. ואז היא אמרה, כאשר עבדתי, עבדתי. רש"י כותב, זה גמרא במסכת מגילה בדף י' ג', מה זה כאשר עבדתי, עבדתי? מה הכוונה? אומרת אסתר, כמו שאיבדתי את בית אבא, כי אבא של אבימא שלה נפטרו שהייתה צעירה, ומרדכי לקח אותה לאישה, היא אמרה, כמו שנאבדתי מבית אבא, עכשיו אני נאבדת ממך. למה את נאבדת ממנו?
מדוע את חושבת שאת הולכת לאבד ממנו? אומרת אסתר, הגמרא, זה גמרא, אנחנו אומרים מה שכתוב בגמרא. אומרת אסתר למרדכי, אתה שולח אותי עכשיו ללכת לחשברוש, ואתה אומר לי עכשיו לא לשלוח שדה, אלא אני בעצמי, עם הנשמה האלוקית, אני באמת בעצמי הולכת עכשיו לחשברוש. ואם ירצה אותי, אני צריכה להתרצות אליו. וכל זה למה? למה שלא תשלח שדה? אומר, מסבירים המפרשים, כי מרדכי אמר לה, שדה, עכשיו יש גזרה להשמיד את כל עם ישראל. זה פיקוח נפש של כלל ישראל. את חייבת ללכת בעצמך לרצות את החשברוש שיבטל את הגזרה. שדה לא תעשה את העבודה הזאת בשבילנו. שדה לא הולכת למסור את הנפש שלה בשביל עם ישראל. את חייבת ללכת בעצמך באמת עם הנשמה האלוקית. כפי שאת, בלי פטנטים, בלי עכשיו קבלה מעשית, השבעות, את בעצמך הולכת עכשיו לחשברוש לפייס אותו, לרצות אותו. ואז אומרת לו אסתר, אבל איך אבוא למלך אשר לא כדעת? זה נגד התורה, אתה גורם לי לאסר עליך. הוא אומר לה, אם לא תלכי, את עובד אבך תובדי. לכן היא אומרת לו, אז אם כך, אבוא אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. אני כמו שנעבדתי מבית אבא, אני נעבדת ממך. כי עכשיו אני הולכת אליו ברצון. עד עכשיו, אסתר לא עושה שום תנועה ללכת לחשברוש. תמיד הוא קורא לה. עכשיו היא בעצמה, אם הנשמה האלוקית הולכת, היא הולכת אליו. לכן היא אומרת, אני אאסר עליך, כי אני אשת איש. אני נשואה לך, אתה שולח אותי לגבר זר, עכשיו אני אסר עליך. ואז היא חייבת ללכת. אסתר חייבת ללכת, היא חייבת לקיים את מאמר מרדכי. לפי האמת, בוא נשאל את השאלה, לפי האמת, זה נקרא שהיא הולכת ברצון? על זה נקרא שהיא הולכת ברצון? אין מקרא יוצא מדי פשוטו. תכף נתבונן ברובד של הדרש. אבל קודם כל, אין מקרא יוצא מידי פשוטו, תכף אנחנו נדבר על זה, הפשט היא הולכת לחשברוש, היא באמת הלכה לחשברוש, היא הולכת לחשברוש, ואם היא תהיה איתו, היא תיאסר, לפי האמת, אני רוצה להגיד, הזוהר הקדוש אומר, היא באמת לא הייתה איתו, אבל היא הלכה על דעת זה שאם ירצה, אז היא תהיה איתו. עכשיו, ברגע שהיא הלכה, והיא אומרת למרדכי, כאשר עבדתי, עבדתי. למה? כי עכשיו אני בא ברצון. בוא נשאל את השאלה, האם זה נקרא שהיא הולכת ברצון? למה לא? מי מכריח אותה? מרדכי יונס אותה לעשות את הדבר הזה. שימו לב להבדל מה קורה. חמש שנים, מי מכריח אותה ללכת אל החשברוש? מי קורא לה? עד היום הזה. מי בעצם קורא לה לבוא? כל החמש שנים. החשברוש, מה קורה עכשיו? פעם ראשונה, מי מכריח אותה ללכת? מרדכי, אתם שמים לב להבדל? כל החמש שנים, מי שאונס אותה לבוא, זה החשברוש, ואז היא שולחת לו את השדה. עכשיו, זה דבר חדש לגמרי. מי שמכריח אותה ללכת, זה מרדכי, ולא רק זה, ומרדכי אומר לה, עכשיו את לא שולחת שדה, את בעצמך הולכת אליו. זה הבדל גדול מאוד הדבר הזה. יש בזה רמז מאוד עמוק בדבר הזה. שיש כזה בחינה, שלפני שאדם מתקרב לצדיק, לפני שאדם חוזר בתשובה, כל העבירות שלו זה ודאי אונס. כי הוא תינוק שנשבע, הוא חסר דעת. אבל פה אנחנו רואים שיש מציאות, שברגע שאדם מתקרב לצדיק, הצדיק אומר לו, לך לשם. למה ללכת לשם? כי דווקא על ידי ההליכה שלך, תהיה תיקון גדול מאוד על ידי זה. עכשיו, נתבונן בדבר הזה. כשהיא הולכת, האם זה נקרא שהיא הולכת ברצון? או לא, או זה לא נקרא שהיא הולכת ברצון. מה הדין של הדבר הזה? יש אונס יותר גדול מזה? מרדכי כופה עליה את הדבר הזה. אני רוצה להגיד לכם, השאלה הזאת זה שאלה מאוד מאוד גדולה בפוסקים. האם זה נקרא אונס או לא נקרא אונס? מדוע? כי באמת, הוא שולח אותה ואומר לה, אם החשברוש ירצה להיות איתך, תהיה איתו. ולא על ידי שדה, אלא את בעצמך כמו שאמרנו קודם. בעצם החשברוש לא מכריח אותה, אלא זה נקרא אונס נסיבתי. יש סיבה חיצונית אחרת שמכריחה אותה ללכת. הפוסקים דנים בזה, ויש בזה עריכות דברים בפוסקים, האם זה נקרא אונס שאישה פטורה או לא נקרא אונס. לגבי אשת איש, אבל מה לומדים מהמגילה? אומר אחד מהפוסקים הגדולים, רבי יוסף קולון, מעריק קולון, המעריק, הוא כותב, מכאן אנחנו לומדים שבאמת אישה נאסרת באונס נסיבתי. למה? כי היא אמרה לו, כאשר עבדתי, עבדתי. מכאן, המעריק כולון אומר, מכאן שאישה כן נאסרת באופן כזה. אבל יש בזה שיטות ודעות, אבל על כל פנים חוששים לזה. כשהיא הולכת, עכשיו בוא נתבונן בהליכה שלה. כשהיא הולכת, מה כתוב במגילה?
כתוב, במגילה כתוב כך, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד נוכח הצער בית המלך הפנימית. נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו. ותעמוד בבית המלכות נוכח פתח הבית. והיא קירות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשא חן בינה, ויושט המלך לאסתר את שרבית הזהב, ואשר בידו, ואומר לה המלך, מה לך אסתר המלכה, מה שאלתך ומה בקשתך, עד חצי המלכות ותעס. אומר המדרש, מדרש רבה, הגמרא, הזוהר, אומרים, בשעה שהיא הלכה לשם, מה קרה לה? מה זה חצר בית המלך הפנימית? היו שבעה שערים, שבעה שערים, שבעה שלבים להגיע אליו. מה זה השבעה שלבים? זה היה, זה לעומת זה עשה אלוקים. כמו שיש מדרגות בקדושה, יש מדרגות בקליפה. כל שער זה היה להיכנס למקום יותר של עבודה זרה וכישופים וטומאות. ככה זה היה כניסה לחשברוש, והוא יושב בתוך הפנימיות. לכן כשאסתר נכנסה לשם, הסתלקה ממנה רוח הקודש באסתר. ותלבש אסתר מלכות, שכינה שרתה עליה. היא הייתה, היא הלכה עם תפילות, עם צום, עם הכנה גדולה מאוד, שרתה עליה רוח הקודש. ברגע שהתחילה להיכנס בשערים של החשברוש, הסתלקה ממנה רוח הקודש. השכינה הסתלקה ממנה. למה הסתלקה ממנה? את הולכת למקום הכי טמא בעולם. והם ידעו לעשות, ועל ידי תומעה, כוחות התומעה ידעו לעשות שם תומעה נוראית. לכן זה נקרא בית הצלמים, המקום שאסתר הולכת. כשהיא נכנסת פנימה, היא רסה לבית הצלמים, הרוח הקודש, השכינה הסתלקה ממנה. מה אסתר עשתה שהיא ראתה את זה? היא התחילה לצעוק, קיילי, קיילי, למה עזבתני? אומר רבנו אריה הקדוש, למה היא צעקה? למה היא אמרה פעמיים קיילי? למה לא אמרה קיילי, למה עזבתני? למה קיילי, קיילי? אומר רבנו אריה הקדוש, יש רחמים פשוטים, ויש רחמים גדולים של, זה נקרא רחמי הכתר, או רחמי עריך ועתיק, זה רחמים מאוד גדולים. היא אמרה, התומה הנוראית פה, רחמים רגילים לא יעזרו לי. יש פה תומה יותר מדי גדולה, רחמים גדולים לא, פשוטים לא יעזרו לי. התחילה לצעוק, קיילי, קיילי, למה עזבתני להמשיך את הרחמים הגדולים, את הרחמים הגדולים. ואז היא באה, והיא נכנסת לתוך הפנימיות של התומה. ולכן היא עומדת נוכח הצער בית המלך הפנימית, היא רואה את החשברוש, אין מקרא יוצא מידי פשוטו, ואז היא נמצאת בשיא התומה של העולם, ויושבת לה המלך את שרבית הזהב, ואמר לה המלך, מלאכים נתנו חן, הוא רצה להרוג אותה, החשברוש ראה אותה, הוא רצה להרוג אותה, מלאכים הפכו את ליבו, הפכו את ליבו, היא בשיא התומה של העולם, והיה לה שם את הנס, של הושטת שרבית הזהב, זה הפשט של הדברים, ואין מקרא יוצא מידי פשוטו. זה אמת. היא הייתה במקום הכי טמא בעולם. חצר בית המלך הפנימית של אחשוורוש, זה בעצם המועדון לילה הכי, הכי, הכי קיצוני בעולם. הכי טמא בעולם. שם זה היה. הוא ידע לעשות את כל הדברים האלה, אחשוורוש. זה צד אחד של הדברים. עכשיו, לפי מה שאתם אמרתם, הרי מדרש רבה והזוהר אומרים, ומלמדים אותנו עוד דרך ללמוד את מגילת אסתר. לדרוש את זה. שכל מקום שכתוב המלך ולא כתוב אחשוורוש, לדרוש את זה על הקדוש ברוך הוא. ואז אם נקרא את זה, זה נקרא דרש. הדרש לא אומר שהפשט לא נכון. הפשט במקומו עומד. ותלמד גם דרש, גם פשט וגם דרש. אז אם נלמד את זה לפי הדרש, אז עכשיו בוא נראה איך נקרא את זה לפי מה שחזל מלמדים אותנו. ותעמוד אסתר נוכח הצער בית המלך, בית הקדוש ברוך הוא הפנימית. אומרים המפרשים, מה זה החצר הפנימית של הקדוש ברוך הוא? מה זה? קודש הקודשים. ותראה את המלך יושב על כיסא מלכותו, ותראה את הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא מלכותו. ויושט לה הקדוש ברוך הוא את שרבית הזהב. לפי הדרש שחזל מלמדים אותנו, איפה אסתר הייתה? באיזה מקום היא הייתה? הכי קדוש בעולם. נוכח חצר בית המלך. היא הייתה בקודש הקודשים. בכתר. ויושט לה המלך את שרבית הזהב. מה זה שרבית הזהב של המלך, של הקדוש ברוך הוא? כתוב כמה פירושים בזה. כתוב בזה כמה פירושים, שכולם הולכים על מהלך אחד למעשה. אבל כמה דרגות. יש אומרים שזה גבורות דעתיק. יש אומרים שזה רשע דלא התיידע. יש אומרים שזה אדם קדמון. יש אומרים שזה אורן סוף. כך או כך, הכוונה שנמשכו רחמים אינסופיים על אסתר, נמשכו עליה רחמים אינסופיים על אסתר, מהאור של הקדוש ברוך הוא בעצמו, והמתיקו את כל הגזרות, את כל הדינים. זה הכוונה, זה סוד הושטת שרבית הזהב. זהב זה גבורות, זה הגבורות העליונות התמתקו בשורש העליון ביותר שלהם. איך מסתדר הפשט והדרש?
בפשט היא במקום הכי תמה בעולם, בדרש היא במקום הכי קדוש בעולם. איך זה מסתדר הדבר הזה? איך שתי הדברים האלה מסתדרים ביחד? האם אולי נגיד שאי אפשר ליישב אותם, כל אחד יש לו מהלך אחר, אבל חייב להסתדר ביחד, כי הרי סך הכל זה סיפור אחד, זה מאורע אחד, ושתיהם אמיתיים, כי באמת היא הייתה בחצר של אחשוורוש, ובאמת זה בית הצלמים, חז"ל אומרים, בצד שני גם הדרש הוא אמת, כי חז"ל מלמדים אותנו, איך מיישבים את זה? מה עומק הדבר? באמת, בעולם המעשה, אין מקרא יוצא מדי פשוטו, היא נמצאת באמת במקום הכי טמא בעולם. אבל, נשאלת השאלה, האם היא רצתה להגיע לשם? היא רצתה, הכי הכי הרבה, את הדבר הכי הפוך בעולם, לא להגיע לשם. אין מציאות יותר של רצון מנוגד לזה. היא לא רוצה להגיע לשם. אבל הצדיק כפה עליה, בגלל להציל את עם ישראל, הוא כפה עליה הר כגיגית, הוא שלח אותה לשם. מצד הנשמה שלה, מה הנשמה של אסתר מרגישה כשהיא הולכת לשם? קיילי, קיילי, למה עזבתני? את הצער הכי גדול בעולם. מדוע זה הצער הכי גדול בעולם? מכיוון שרבנו אומר בתורה זין, חלק שני בלקוטי מוהר"ן, הוא אומר, מי שיודע דקותם ורוחניותם של נשמות ישראל, יודע שאין צער ואין מסע ואין גלות יותר קשה לנשמה יהודית מהתאוות של העולם הזה. הצער הכי גדול זה לא האיסורים, רבנו אומר, לא האיסורים של העולם הזה, אנחנו רק מבולבלים, מדומיינים בעולם הזה, אבל הנשמה מצטערת ומתייסרת מעצם התאוות, אין צער יותר גדול מזה. אסתר מצטערת בצער עצום ונורא, היא צועקת לקדוש ברוך הוא, קלי, קלי, למה עזבתני? והמשת להמלך את שרבית הזהב, אומר רבנו דבר נורא מאוד פה, אומר כשנשמה יהודית נמצאת בתוך הקליפות, בתור הקליפות, ויש לה צער מאוד גדול מהדבר הזה, והיא צועקת לקדוש ברוך הוא, למה אני צריכה להגיע למקום הזה? מה לי ולמקום הזה? אני שמה יהודית, אני לא שייכת פה, והיא מצטערת בזה צער מאוד גדול, בחיצוניות היא באמת נמצאת במקום הקליפות, הנשמה שלה כרגע נמצאת בקודש הקודשים, מצד הנשמה היא עלתה לה המקום הכי גבוה להמתיק את כל הדינים מעל עם ישראל, וזה עומק כל התיקונים של הגאולה, הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא כביכול מכניס את נשמות ישראל למקומות של טומאה, של תאווה, ויש שלב שהנשמה היהודית מתחילה להתעורר על המקום שבו היא נמצאת, והיא כואב לנשמה היהודית, למה אני צריכה להיות במקום הזה? למה אני צריכה להיות במקום התאווה הזאת? למה אני צריכה את הבלבול הזה? והיא צועקת, הנשמה צועקת לקדוש ברוך הוא, קלי, קלי, למה עזבתני? אני נשמה יהודית, למה נתת לי להגיע למקום הזה? וזה הדבר שממתיק את כל הגזרות מעל עם ישראל. אין דבר יותר, וזה נקרא סוד הושטת שרבית הזהב. כי שרבית הזהב זה הגבורות דעתיק. מה זה, למי יהיה את זה בשלמות, את הגבורות דעתיק? למי יהיה את זה? משיח יהיה לו את השרבית הזהב בשלמות. זה סוד הגאולה, שרבית הזהב. זה גבורות דעתי, ככה אומר רבנו אריה הקדוש, שתמתיק את כל, שזה ימתיק את כל הדינים, ויבטל את כל הסתרא אחא. מה ממשיך את ההערה הרוחנית של שרבית הזהב? נשמה יהודית שכואב לה, למה אני צריכה להיות במקום הזה? למה הגעתי למקום הזה? וברגע שהנשמה היהודית צועקת את הצעקה הזאת, זה מבטל את כל הגזרות מעל עם ישראל. לכן, זה הפשט והדרש זה אחד, הפשט זה עולם המעשה, זה הגוף, הדרש זה הנשמה, מצד הגוף היא הייתה בשיא הסתרא אחא, בחיצונית היא הייתה בשיא הסתרא אחא, אבל הנשמה שלה מהצער עלתה למקום הכי גבוה, באמת לקודש הקודשים לבטל את כל הגזרות מעל עם ישראל, לכן שתי הדברים האלה מסתדרים ביחד, כל זה היה בתת וב בניסן, לכן לא עברו יותר מ-30 שעות כבר תלו את המן, מדוע? כי כבר הגזרה התבטלה, ותיגע אסתר בראש השרבית, הנה זה נקודות שהיא הייתה לה אחיזה, בנקודה של גבורות העתיק הכל התבטל, הכל הגזרות התבטלו מעל עם ישראל, רק לקח עוד 30 שעות שזה ירד לעולם בגילוי, זה באותו יום המן עשה את העץ, באותו יום כבר התהפך הכל, הכל התהפך לטובה, וזה מה אסתר טענה למרדכי, היא הבינה, אסתר הייתה נביאה, הייתה אחת מהצדיקות הכי גדולות בכל הדורות, אסתר ידעה את כל זה, היא, מה היא טענה כלפי מרדכי? איך אבוא אל המלך אשר לא כדת? מה היא אומרת לו? מה היא אומרת לו בעומק הדבר? כדת זה גימטריה 424, משיח בן דוד. היא אומרת לו, איך אתה שולח אותי לעשות בירורים של משיח בן דוד? של לבוא לקליפה, לבוא לקליפה ולצוק שמה. היא פחדה מהניסיון הזה, אסתר. לכן היא לא רצתה את העבודה הזאת. למה היא לא רצתה? כי היא טענה, אני לא יכולה לעשות את זה. הצדיק חייב לקפות עליה, כי העבודות
העבודות הבירורים של משיח בן דוד, של לברר בדיוק את הנקודה הזאת, חייבים להיות בכפייה. זה נקרא כפייה דתית. אם מישהו אומר, שואל אם יש כפייה דתית, זה הכפייה הדתית האמיתית. שכופים עלינו לעשות את הבירורים האלה, בדור שלנו. אבל באמת, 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 אנחנו ודאי שאנחנו לא רוצים בכלל. אנחנו לא רוצים את אף אחד בדור לא רוצה את הרע. הקדוש ברוך הוא. התיקון, התשובה של הדור שלנו זה לגלות את זה ולצוק, קלי, קלי, למה עזבתני? זה המחאה, זה הרצונות שהצדיק מגלה לנו. לכן היא באה בבחינת, היא באה בבחינת עבודה של משיח בן דוד. כי הייתה גאולה כזאת, הייתה גאולה כזאת, שהייתה צריכה לפעול את זה במקום כזה גבוה. לכן נראה עכשיו את כל זה מאוד צד, מאוד היבט, נראה את הדברים האלה, נראה את זה מאוד היבט, את הנקודה הזאת. שאמרנו קודם, אמרנו שכל התהליך היה י"ג, י"ד, ט"ו, ט"ז בניסן. יורצייט של אמן, נזכור, זה ט' ז' בניסן. מי שנוהג לעשות סעודה לכבוד האמן, אז צריך לעשות את זה בזה. ויעבור אמן למחרת הפסח. כתוב על אמן, על אמן שהיה יורד משמיים. למחרת הפסח התבטל אמן. עם ישראל הפסיק לרדת אמן למחרת הפסח. אז זה כתוב, אז זה אומרים רמז, לזכור מתי תלו את אמן למחרת הפסח. זה ביום טוב הראשון של פסח. היום הראשון של פסח זה יום טוב. ביום הראשון של חול המועד פסח. זה יום שני של פסח, זה יום ראשון של חול המועד. עכשיו דיון, יש שאלה, עכשיו קצת ניכנס לעומקם של הדברים, מי שקצת עייף אז לא חייב. זה כאילו תוספת דבר, זה תוספת דבר עכשיו. יש שאלה של הבן איש חי, בשו"ת רב פעלים, שאלה מאוד עמוקה. נסביר את השאלה, את הרקע, כדי להבין את השאלה של הבן איש חי. אמרנו, קודם אמרנו במכוון את התאריכים. באמת קרה תהליך רוחני מאוד מאוד גבוה, בזמן התאריכים האלה, שלא דיברנו עליו. יש, כדי להבין את התהליך הזה, נגיד הקדמה קצרה. כשעם ישראל נמצא בגלות, כל ההנהגה של עם ישראל נקראת, בלשון המקובלים, על ידי האיחוד, או החיבור של שתי מידות רוחניות שנקראים תפארת ומלכות. בזמן הגלות, התפארת והמלכות, כתוב בזוהר ובכתבי רבנו אריה הקדוש, איך הם עומדים אחד עם השני, התפארת והמלכות? אחור באחור. זה נקרא אחור באחור. זה נקרא הנהגה של זמן הגלות. שיש גאולה, איך הם עומדים? פנים בפנים. הכוונה, זה דרך משל. זה דרך משל להסביר את ההנהגה, את הרחמים, את החסדים שיש על עם ישראל. כשאחור באחור, יש הנהגה אחור באחור, כמו ימינו, זה אחור באחור, אז יש מיעוט וצמצום בהשפעה הרוחנית על עם ישראל. בזמן הגאולה יש ריבוי, גילוי גדול של חסדים ורחמים, זה פנים בפנים. כל גלות בבל, התפארת והמלכות עמדו ביחד, באיזה אופן? גלות, אחור באחור. בזמן בניין בית המקדש השני, מה היה צריך להיות? פנים בפנים, וכן היה ככה. ככה היה, רבנו הרי כותב. כאשר המלכות צריכה לעבור לפנים, יש מצב שנקרא נסירה ודורמיתה. ככה, אנחנו אומרים כמה מילים מלשון המקובלים. צריך להיות מצב שנקרא נסירה ודורמיתה. מה זה נסירה ודורמיתה? להפריד את המלכות מאחור ככה, להפריד אותה ולהביא אותה לפנים. כדי שיהיה את התהליך הזה, התפארת חייבת להיכנס לשינה. שינה הכוונה הסתלקות כל השפע והאורות הרוחניים לזמן קצר של זמן השינה או זמן הדורמיתה, ככה זה נקרא, דורמיתה זה הכוונה השינה, לזמן הזה יש הסתלקות גדולה מאוד של המוחין, של האורות, של השמירה, של השפע, מהתפארת, והיא לא מאירה כרגע התפארת. אומר רבנו הרי הקדוש, ואין לך זמן קשה, מסוכן לעם ישראל, כמו הזמן של הדורמיתה. זה יותר קשה מאחור באחור, כי באחור באחור יש מיעוט השפעה, אבל יש השפעה. אבל בזמן הדורמיתה לכאורה כמעט ואין השפעה בכלל. לכן כל כוחות הסיטרא אחרא שיודעים כחכמים הם על הערה, הם יודעים את זה, והם רוצים לגזור עלינו את הגזרות מתי? בזמן הדורמיתה. כל הכוח של הסיטרא אחרא לגזור עלינו גזרות, להשמיד, להרוג ולאבד, זה בזמן הדורמיתה. כתוב במגילה, והגמרא אומרת שהמן אמר לאחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים,
והגמרא אומרת, מה אמן אמר לאחשוורוש? אלוקיהם של אלה ישן. אומר רבנו אריה הקדוש, וכי הטיפש הכי גדול בעולם אתה. הנה, אתה אומר ככה, הקדוש ברוך הוא קיים, רק הוא הלך לישון. זה הטענה שלך כלפי הקדוש ברוך הוא. איזה מין טענה זאת שאתה טוען, הקדוש ברוך הוא קיים רק שהוא הלך לישון. יש טיפשות יותר גדולה מזה. אומר רבנו אריה הקדוש, לא רק שזה לא היה טיפשות, זה היה ראייה הכי גבוהה של סטרא אחרא בעניינים הרוחניים. כי המן היה כזו קליפה גדולה, והמן ראה, ככה כתוב בספר פרי עץ חיים, כל אשר נעשה בעולם האצילות, שימו לב עד איפה המן ראה, הוא ראה כל אשר נעשה בעולם האצילות, והמן ראה שיש דורמיטה, שינה, והמן ידע, למה יש שינה למעלה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לחזור, להיות פנים בפנים, ולבלוט את בית המקדש, ולכן יש הכנה, הוא בא ואמר לאחשוורוש, תדע לך, אני עכשיו אומר לך השגות אלוקות, המן אומר לאחשוורוש, אני אומר לך השגות של מקובלים גדולים, של צדיקים גדולים, יש למעלה דורמיטה, למעלה יש דורמיטה, והקדוש ברוך הוא רוצה לחזור לעיר פנים בפנים, לחזור לעיר פנים בפנים ולבנות את בית המקדש. יש לנו אפשרות, את רצון, לגזור גזרה, עכשיו להשמיד, להרוג ולאבד את עם ישראל, לפני שהוא חוזר פנים בפנים. כי אם הוא יחזור פנים בפנים, לא נוכל למנוע את זה. ייבנה בית המקדש וזה לרעתנו, כי הקליפה לא רוצה את זה. אז זה אומר, אומר רבנו אריה הקדוש, המן ראה את כל זה, הוא בא והוא טוען את הטענה הזאת לאחשוורוש, הוא בא ואומר את זה לאחשוורוש, את כל הדבר הזה. אחשוורוש אמר את זה, שמע את זה, ויסר המלך את הטבעת, ויתן את זה לאמן, ואמר לו, העם בידיך, הטבעת בידך, כל מה שתרצה תעשה, רק תגמור אותה מהר, תשמיד אותה מהר, כמה שיותר מהר. כל מה שהוא רצה להשמיד, להרוג ולאבד לפני, שחוזר להיות פנים בפנים, ואז הוא לא יכול לעשות את זה. לכן אמרנו, ביוד ג' בניסן, הוא גזר את הגזרות. ביו ד' בניסן מרדכי דיבר עם אסתר. בתת ו' בניסן אסתר הלכה לאחשוורוש. בלילה הוא עשה את העץ. בליל תת ז' בניסן הוא עשה את העץ. והם אמרו לו, תעשה את העץ ולך מהר לאחשוורוש, ותגיד לו שיתלה באותו יום את המרדכי. כשהוא בא לאחשוורוש, כשהמן הולך לאחשוורוש, זה בפרק ו' במגילה. איך מתחיל הפרק? זוכרים איך מתחיל הפרק? בלילה הוא נדדה שנת המלך. אומר רבנו אריה הקדוש, מה קרה בלילה הוא? נדדה שנת המלך, סתם המלך, קודם כל אחשוורוש לא ישן, אין מקרא יוצא מדי פשוטו. היו לו נדודי שינה באותו לילה. אבל בלילה הוא נדדה שנת המלך, מלכו של עולם, נדדה שנתו. מה הכוונה? באותו לילה ז' בניסן, התעורר מלכו של עולם מהשינה. הדורמיטה התבטלה, חזר להיות פנים בפנים. ברגע שחוזר להיות פנים בפנים, כל הרחמים והחסדים לעם ישראל. אבל נהפוך הוא, הסוד ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים. הם הבסונם זה באותו חצות לילה של תת זין בניסן. ונהפוך הוא, התעורר מהשינה. לכן באותו יום כבר תלו את המן. הרי לכאורה זה פלא, מי החבר הכי טוב של אחשוורוש? היועץ הכי חשוב שלו כבר שנים. הוא נותן לו את כל הסמכויות, הכל הוא נותן לו. אתמול נתת לו, שלשום נתת לו את טבעת המלך, העם נתון לך, הכסף נתון לך, כל מה שאתה רוצה תעשה להם. זה החבר הכי טוב, הקרוב שלו הכי טוב. איך אתה פתאום מתהפך עליו, אתה אומר תלו אותו. תוך כמה שעות אתה אומר תלו אותו. מה זה שיגעון גמור הדבר הזה? איך זה יכול להיות בכלל הדבר הזה? אלא, הנדדה שנת המלך, חזר להיות פנים בפנים, זהו, כל ההנהגה משתנית. מה שהיה עד הרגע הזה, זה הנהגה אחת. ברגע שזה קרה, הכל משתנה. פתאום יורדים, רחמים, חסדים, ניסים, הכל מתהפך לטובת עם ישראל. וזה הסוד ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים מהם הבסונם. ונדדה שנת המלך, מלכו של עולם. מלכו של עולם. לכן הכל מתהפך. רבנו אריה הקדוש מסביר, יש בזה עריכות, אנחנו נגיד את זה בקיצור. רבנו אריה הקדוש מסביר, שבשעה שקרה הדבר הזה, ונדדה שנת המלך, היה נס רוחני מאוד מאוד גדול. בלשון רבנו אריה הקדוש אומר, ומעולם לא היה כדבר הזה. ולא היה את זה מבריאת העולם, לא בשבת, לא ביום טוב, ולא בשום חג. לא היה מה שקרה באותו יום. מה זה הסוד? הוא אומר ככה, ירדה הערה רוחנית מאוד גדולה, הערה הזאת נקראת, בלשון המקובלים זה נקרא יסוד אבא, וגם נקרא בלשון המקובלים הערת מרדכי, זה אור רוחני, שזה נקרא שורש נשמתו של מרדכי הצדיק באמת, אבל זה הערה,
שזה גילוי רחמים והערה רוחנית מאוד מאוד גבוהה עד סוף עולם העשייה. וכל הנס קרה בזכות ההערה הרוחנית הזאת. וההערה הרוחנית הזאת הגבוהה, שעליה נאמר במגילה, ומרדכי יצא מלפני המלך באתרת זהב ובלבוש מלכות. באתרת זהב גדולה ובלבוש מלכות. מה זה אתרת זהב גדולה? זה ההערה הרוחנית שנקראת הערת מרדכי, שירדה להשפיע לכל העולמות. כל זה מתי קרה? כל זה מתי זה קרה? כל ההערה הרוחנית הזאת מתי קרה? בליל ט' זין בניסן. ליל ט' בן זין בניסן זה נשאר. אומר רבנו הרי הקדוש, והקדוש ברוך הוא באהבתו וברחמיו לעם ישראל, מאיר לנו את זה כל שנה ושנה בפורים, את ההערה הזאת שהייתה אז. הייתה אותה הערה שהייתה אז, וזה סוד הערת פורים. ולכן כל שנה בפורים, זה כל המתנות הרוחניות הגדולות של פורים, זה כל אהבת ישראל שמתגלית, אהבת השם, כל האור של הגאולה שמתגלה, הכל נקרא הערת מרדכי ואסתר, הערת יסוד אבא, שמאיר עד עולם העשייה. מה זה עד עולם העשייה? עד המעשים שלנו, עד המציאות הכי פשוטה שלנו, זה מאיר האור האור הגדול הזה. כל זה אמרנו רק כהכנה לקושיה. זה הכנה לקושיה. זה כל זה, כל זה היה בעצם, רבנו ארי כותב שזה היה הערה של, זה היה הערה של הנס שהיה בפורים, אז אצל מרדכי ואסתר. אומר הבן איש חי, שואל הבן איש חי כזאת שאלה. הוא שואל את זה בספר שקרא רב פעלים בסוד ישרים, שאלה ח'. הוא שואל כזאת שאלה הבן איש חי. אומר הבן איש חי, ידוע, כלל ויסוד, שכל חג ומועד שיש לנו, זה נמשך מאיזה נס ומאורע שהיה בהיסטוריה, בהיסטוריה של עם ישראל. ראש השנה זה יום בריאת האדם, לכן יש ראש השנה. יום כיפורים, עקדת יצחק, פסח, חזרו ענני הכבוד, חנוכה, הניצחון של החשמונאים, פסח, יציאת מצרים, שבועות, מתן תורה, כל דבר ודבר. אומר הבן איש חי, זה אני לא מבין, אומר הבן איש חי, הרי כל הנס, רק עוד דבר אחד צריך להגיד, שכל מה שקורה בפורים, רבנו ארי הקדוש מסביר, כל שנה ושנה בפורים, קורה מה שקרה בדיוק בזמן הנס, הערת מרדכי, יסוד אבא, מתגלה ומאירה, כמה שעות זה קורה? כמה שעות זה מאיר? כל הפורים, כמה שעות? 24 שעות. אז הפעם שאלתי את אחד הצדיקים, את האדמו"ר מפוריסוב, 24 שעות, פה בחולון זה בי"ד באדר, נכון? ביו"ד באדר זה מאיר. בירושלים מתי זה מאיר? זה המוקפים. מתי זה מאיר? בתת וב. שאלתי את הצדיק, שאלתי את האדמו"ר מפוריסוב, מה הדין של הפרזים, של חולון, בתת וב? אז אמר לי ככה, אמר לי, לירושלים יש עין טובה, שהיא מקבלת את האור, היא נותנת את זה לכל העולם. אז למעשה זה 48 שעות, זה לא 24 שעות. הערת פורים זה 48 שעות. יוצא מכוח הנקודה הזאת, זה יוצא 48 שעות. אומר הבן איש חי, כל זה, מתי זה קרה? מתי זה קרה? אמרנו את התאריכים. מה? איזה תאריך בניסן? איך? איך זה עבר לחודש אדר? אני אחדד את השאלה. אני אחדד את השאלה כדי שיבינו. אתם צודקים, יצא לו להשמיד, להרוג ולאבד את כל יהודים, זה יצא לו באדר. ונהפוך הוא אשר שלטו היהודים הם בשונאיהם, זה גם היה באדר. זאת אומרת, באמת, 11 חודש אחרי שתלו את המן, 11 חודש אחרי שתלו את המן, היה המלחמה שהיהודים נלחמו הם בשונאיהם, והם הרגו את שונאיהם, 75 אלף יהודים, סליחה, 75 אלף עמלקים, כל מה שכתוב במגילה, שהם הרגו 75 אלף איש, זה היו עמלקים. מתי זה היה? זה היה 11 חודש אחרי זה. זה נכון, אתם צודקים. במה שאתם אומרים, אתם צודקים. ושם באמת גם היו ניסים מצד עצמם. אבל הבן איש חי שואל שאלה, אומר, הרי אנחנו רואים מרבנו הארי הקדוש, שעיקר הערת פורים, זה הנס הזה, ומרדכי יצא מלפני המלך באתרת זהב גדולה, ובלבוש מלכות, שזה הערת מרדכי, יסוד אבא, שמאיר עד סוף עולם העשייה. זה קרה בשנת הנס, זה קרה בט' זין בניסן, בליל ט' זין בניסן זה התחיל להעיר הדבר הזה. אומר הבן איש חי, לפי הכלל שיש בידינו, שכל חג נקבע לפי המאורע, שבעצם הפעיל אותו, את כל המהלך הזה, זה היה צריך להיות בפסח. זה הקושייה של הבן איש חי. קודם כל להבין את הקושייה, לפני התירוץ, קודם כל להבין את הקושייה שלו. אז נכון שיש בחינה שגם, עכשיו, הבן איש חי גם הולך בכיוון כזה. האם בי"ד ג' באדר, שהיהודים נלחמו בשונאיהם,
כן, ונהפוך וישלטו היהודים מהם ושונאים, והרגו את המעליקים של אותו הדור, 75 אלף איש, האם העיר ההערה הזאת, או שזה רק היה בזה, או שזה רק היה בניסן, ההערה הזאת, שאלה, כי לפי הסיפור של המגילה, אתם מבינים, זה היה בניסן, זה ודאי שזה היה בניסן, השאלה, עברו 11 חודש, התעורר עכשיו המלחמה כנגד השונאים, והיהודים הרגו את השונאים, והשלטו היהודים מהם בשונאים. האם גם התעורר אותה הערה של יסוד אבא, הערה הגדולה הזאת? האם זה התעורר או לא התעורר? התעורר. אבל רק מה? צריך להגיד שזה התעורר, זה נכון, אבל לא באותה מידה ולא באותה בחינה שהייתה בניסן. הייתה פחותה. זה נקרא, בלשון המקובלים זה נקרא, השורש ועצם הדבר התגלה בניסן. ענף והתעוררות הערה מזה התגלתה בחודש אדר, נכון? כשאנחנו חוגגים, כשאנחנו בעצם חוגגים את הפורים, על פי כל הסדר הזה, מתי היינו צריכים לחוג את זה בעצם? בניסן היינו צריכים לחוג את זה, כי זה זכר בעצם, החג נמשך מעצם הנס עצמו. אני רוצה להסביר את מה שאתה אומר, רוצה להסביר, כי הבן איש חי מביא את דבריך, הוא כותב את דבריך, ועכשיו אנחנו קצת, נכנסים קצת לעומקם של דברים. אומר, הבחור אומר, טענה נכונה, אומר הרי ענני הכבוד, מתי עלה עם ישראל את ענני הכבוד? שיצאו ממצרים, נכון? בשעה שיצאו ממצרים, יצאו עם ענני הכבוד, מפורש, נכון? מתי אנחנו עושים זכר לענני הכבוד? בסוכות, זה בתשרי, חצי שנה אחרי זה. למה אנחנו לא עושים את זה בניסן? היינו צריכים לעשות פסח, אומר הבן איש חי, תראו, אומר הבן איש חי, מכאן, שאי אפשר לעשות סוכות בפסח, למה? אין מערבים שמחה בשמחה, יש את החג, את הקדושה של פסח, ולכן חזל, לא חזל, התורה דחתה את זה חצי שנה אחרי זה, אף על פי שבאמת, לפי האמת, מתי זה היה צריך להיות? בניסן, רק אי אפשר לעשות את זה בניסן, כי אין מרבים שמחה בשמחה. באמת הבן איש חי אומר, הבן איש חי ככה אומר, ועל היסוד הזה נאמר שאי אפשר לעשות פורים בפסח, ולכן מכיוון שהתגלתה בחינת ההערה בחודש אדר, לכן דחו את זה לחודש אדר. ככה הבן איש חי מתרץ את זה. אבל אנחנו מקשים על הבן איש חי, מותר להקשות על הבן איש חי, נכון? לא, לא, לא שלא מכבדים אותו חס ושלום, המקשים. כי באמת, הגאון מבינה לא מסכימים את כל דרך של הבן איש חי. ונכון דיברנו על זה. הגאון מבינה טוען ככה. באמת יש סיבה למה זה בתת וב, למה סוכות זה בתת וב בתשרי. מדוע? אומר הגאון מבינה כך. עם ישראל יצא ממצרים קיבל ענני הכבוד, נכון? קיבלו. במתן תורה, כתוב בזוהר הקדוש, קיבלו ענני הכבוד, הכוונה תוספת קדושה ורוחניות בענני הכבוד. למה? בזכות מתן תורה. קיבלו ענני כבוד רוחניים יותר ממה שהיה שהם יצאו ממצרים. בשעה שעם ישראל עשה את העגל, מה קרה? הסתלקו ענני הכבוד. משה רבנו התפלל 40 יום ו-40 לילה על עם ישראל. ומתי הוא עלה, מתי משה רבנו עלה להר סיני לקבל את הלוחות השניים? ראש חודש אלול, נכון? כמה ימים הוא היה בפעם השנייה? כמו בפעם הראשונה. כמה ימים? מתי הוא ירד מהר סיני? יום כיפור, י' בתשרי, ויקל משה את העם, פרשת השבוע, מתי זה היה? בי' א' בתשרי, מה הוא ציווה עליהם? ויקחו לי תרומה, עם ישראל, זה היה בי' א' בתשרי, במשך יומיים י' ב', י' ג' בתשרי, הביאו את התרומה, בי' ד' בתשרי, חילקו את התרומה, לעושה המשכן, לבצלל ועלייו עושה המשכן, בתת וב בתשרי התחילו לבנות את המשכן, אומר הגאון מבילנה, בגלל שהם התחילו לבנות את המשכן, חזרו ענני הכבוד. וואי. לכן בעצם ענני הכבוד באמת חזרו בתת וב בתשרי, אומר הגאון מבילנה, ולכן אנחנו עושים סוכות בתשרי, אז זה לא בגלל שזה נדחה מניסן, לא כמו הבן איש חי, זה מחלוקת בפירוש בין הבן איש חי לבין הגאון מבינה. הגאון מבינה יש לו ראייה מאוד חזקה לדבר הזה. מה אומר הגאון מבינה? תראו איזה חידוש עצום אומר הגאון מבינה על היסוד הזה. אומר הגאון מבינה, תגיד לי למה אישה פטורה מסוכה? מצוות עושה שהזמן גרמה, אבל הם לא היו בנס הזה? הרי גם אף היא הייתה בנס. בפורים היא חייבת במקרא מגילה אישה?
היא הייתה בגזרה, אז היא חייבת במקרה מגילה. בחנוכה, אישה חייבת בנר חנוכה, היא הייתה בגזרת החשמוני, היוונים, אז היא חייבת בנר חנוכה. היא לא הייתה בענני הכבוד, אישה? למה אתה מוציא אותה מהסוכה? למה אתה לא מחייב אותה בסוכה? אומר הגאון מווילנה, כי אנשים לא השתתפו בחטא העגל, לכן הם לא הפסידו את ענני הכבוד של חטא העגל, של מתן תורה, שזה ענני כבוד במדרגה רוחנית יותר גבוהה ממה שעם ישראל קיבל בזמן המשכן. לכן אישה פטורה מסוכה, כי באמת יש לה ענני הכבוד יותר גבוהים מענני הכבוד של סוכות. וזה הסוד של בינה יתרה, כי זה ענני הכבוד במסוד הבינה. לכן, באמת רואים לפי כל המהלך של הגאון מווילנה, שחייב להיות סיבה אמיתית ומהותית שזה יהיה בתאריך הזה. אז התירוץ של הבן איש חי קשה פה, לפי הגאון מווילנה זה קשה התירוץ של הבן איש חי. טוב, אז אולי ניתן שבוע ונחשוב על זה. טוב, אז נגיד, עכשיו ככה, באמת, הבן איש חי נשאר בתירוץ הזה. הבן איש חי נשאר בתירוץ, מכיוון שאי אפשר היה לעשות את פורים בפסח, כי אין מרבים שמחה בשמחה, באו החכמים באותו הדור, תקנו את המצוות שיהיה בחודש אדר, וקבעו שההמשכה תהיה בחודש אדר. אנחנו נגיד משהו, אני ישבתי עם מישהו שלמדתי את הנושא הזה, אמרנו תירוץ על דרך האפשר. אז אנחנו לא ראינו את זה כתוב, אנחנו מדייקים, שזה רק על דרך האפשר, כי אולי אנחנו טועים, אבל מה יצא לנו בלימוד? בשעה, כל ההערה הרוחנית שהתגלתה בפורים, זה נקרא הערת יסוד אבא. כתוב בספרים הקדושים, הלד של שבוע בהחלמה, הוא כותב את זה בספר הדעה, כמה גבוהה הערת יסוד אבא, הזכרנו את זה שנה שעברה, הזכרנו את הדבר הזה, כמה גבוהה הערת יסוד אבא, אומר הלד של שבוע בהחלמה בספר הדעה, זה הערה לא מימות משיח, לא מהאלף השביעית, אלא מהאלף השמינית. זה הערה רוחנית כל כך גבוהה, שזה הערה של האלף השמינית. ככה כותב במפורש, בעל הלש השבוע בהחלמה. רק באלף השמינית אנחנו נבין בכלל מה זה פורים. וזה הכוונה, כל המועדים התבטלו ופורים לא התבטל. ככה מסביר בעל הלש השבוע בהחלמה. זה הערה מאוד גבוהה, שבעצם ממהותה זה הערת משיח ויותר גבוהה מזאתי. בחודש ניסן זה חודש הגאולה. לכל שבט יש חודש משלו. למי שהיה חודש ניסן, חודש הגאולה, לאיזה שבט? שבט הגאולה. מי זה שבט הגאולה? שבט משיח. מי זה? יהודה. יהודה זה שבט הגאולה. ואילו חודש אדר, שנמשך הערה של פורים, אבל במידה מופחתת. למי זה שייך? מה? יוסף. יוסף. שתי משיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד. ראו כך, אם הערת יסוד אבא, היא תתגלה כל שנה כפי שהתגלתה בזמן הגאולה, היא מבטלת את כל הבחירה. היא כבר מזרזת את הגאולה יתר על המידה. לכן היו חייבים שההערה הזאת תימשך בפחיתות, יותר בצמצום, יותר במיעוט. מתי? בחודש של יוסף, כי מסמיכים גאולה לגאולה, כי גם יוסף זה גאולה וגם דוד זה גאולה, גם יוסף זה אדר זה גאולה וגם ניסן זה גאולה, הגאולה השלמה זה ניסן. היו חייבים למעט ולצמצם את הערת הנס של פורים, שזה יאיר באדר ולא בניסן. למה? כי אם זה היה מאיר בניסן, זה כבר היה מבטל את הבחירה. וזה נקרא התכללות, הערת משיח בן דוד בתוך משיח בן יוסף.